אתה הרבה תנועה? כן, לא נורא. לי לא אמרתם אמא. מי נהג? צריך להכניס את המלך שוב. מי נהג? להיות שם. תמיד נמשך. איפה הוא יוצא בגדות חיים? בדיוק. כן. טובה. זהו. והיה מחנות, ואם כבר בתוך חנות... די דיינו, די דיינו, די דיינו, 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 ירדנו בתוכו לחובה ולא שקטנו בתוכו, דיינו. לא שקטנו בתוכו ולא סיפק צרכנו כבר ונשנה, דיינו. שלום, שלום עליהם, ממש קר. זה סלט כזה. אוקיי. עכשיו. מי עוד חסר בקיצור, כן, עשו לנו מה זה הברזה, הם היו לשם שם ועזבו אותנו. הם הודיעו לנו שהיינו אומרים... שבוע טוב. שבוע טוב, שבוע טוב, שבוע טוב. שני הפלאשים היו. הכי חשוב לרגליים. וואי, זה יופי, זה! מה זה? תראו את כמה חיים. חבו את האור. אני חבו את האור. כלבה. יאה. זה אמור להתרומם. אפילו מסתובב. זה יופי. קריס, תסתכל, עוד בטח אתה לא רצפה. יופי, נהדר. יהיה נוכל. מצוין. בכלל? יש פירות או עוגת שוקולד או... לא, אני אוכל עוגת כל השבוע. איזה? יש את העוגת. Nice.